Arroyo. לא בראון. מרקוס בראון ינסה לנצל את המשחק הזה כדי לסמן את החזרה שלו. יכולת מאוד מאוד גרועה של מרקוס בראון בטופ 16. 17% הצלחה לשלוש. לא מוצא את הדרך שלו גם לקו העונשין. וכאמור ינסה לנצל קבוצה הרבה פחות פיזית שנגדה מכבי מתמודדת היום. הנה כבר הוא מגיע לקו. כדור ראשון של מרקוס בראון הולך החוצה. שחקן שכמעט ולא החטיא עונשין בתחילת עונה פשוט, בלתי נתפס מה שקרה לו בטופ 16. הקלה שלוש גדול, יש לה לא מעט שחקנים, כולל גבוהים כמו ססאי שיכולים לקלוע מהטווח הזה, אבל אף קלה מהסוג שראינו מברצלונה וריאל מדריד. יהיו כאן נקודות מסמן השופט וגם עבירה במהלך הזה. מרקוס בראון מוציא גם את הנקודה, את העבירה מג'קובסן, זו עבירה שנייה שלו כבר. קייסי ג'קובסן נגש עכשיו שם לשופט כדי להחליף איתו כמה מילים. אגב, השופטים שמנהלים את המשחק הזה ירזלו הספרדי, רוחה מספרד, פטניקו האיטלקי. דעתי קלה, הוא 0-14 השלשות האחרונות שלו בגרמניה, ועדיין ממשיך לזרוק. ומכבי בצר לה, אתה יודע, היא לא השיגה סל שדה משהו כמו 10 דקות. הולכת למרקוס בראון לפוסט-אפ. זה משהו שפיני גרשון מנסה לשחק איתו כבר לא מעט משחקים. אני לא בטוח ביעילות של הדבר הזה, אבל אתה יודע, מכבי עכשיו תיקח מה שנותנים לה. הכדור הזה הולך טוב למרקוס בראון. תודה חמישית שלו הערב. מכבי קלה 9 מ-17 הנקודות שלה מהקו. יש עכשיו. אתה יודע למה גיינס נזהר? אין לו אף עבירה עד עכשיו. זה מרוב שהוא נזהר כנראה. בראון מרחוק, עכשיו בראון מדייק. סוף סוף שלושה למכבי. מרקוס בראון עם הרויו. חזרה למרקוס בראון לשלוש. ופוגע טוב. מרקוס בראון כמו הרויו פותחים את המחצית הזו. גיינס עם מרקוס בראון. קספי כבר מתחת לסל עושה את הכדור. אבל מרקוס בראון רוצה שלשה, ויודע גם למה. מרקוס בראון חוזר לעניינים. לוקח את הכדור הזה מרקוס בראון עד הסוף, ועבירה עליו. בראון מרגיש הרבה יותר חיוני עכשיו, אתה רואה גם את תנועות הגוף שלו. בראון על הקו. נקודה מספר 16 שלו. ראינו את השפתיים של פביצ'וביץ', שמוניו אומר לשופט. שלב הזה כשאלבא מקבל את כדור ועכשיו זה שניים למכבי, שופטים מכריעים פה את המשחק. מרקוס בראון מדייק גם בכדור הזה. נעמד עכשיו על הרגליים והוא מרקוס בראון לוקח את הזריקה ותופר את הנקודות האלה. קלוס רושם